אנחנו מגיעים אל הומו ספיאנס, אל הגזעים המודרניים, אל המשמעות שלהם, מה בדיוק, איזו מין תופעה ביולוגית היא זו. זה דברים שאנחנו נדבר עליהם, וכמובן, שוב פעם אני אומר, זה לא דרווין, זה הקל, אם אתם עדיין זוכרים אותו. אותו זואולוג גרמני ידוע, שהתחלנו בעצם עם הפרדיקציה שלו. אם אכן, כך היה לשון הפרדיקציה, אם אכן שני קווי ההתפתחות שלנו ושל הצ'ימפנזים הקרובים לנו ביותר חולקים אב קדום משותף, הרי שאז ככל שנרד יותר עמוק בשכבות הגיאולוגיות, ככל שנעמיק יותר ויותר בזמן, על פי הפרדיקציה, אם אכן דרווין צודק, שני קווי ההתפתחות יוותרו בהדרגה על חזותם המודרנית, ובסופו של דבר יתאחדו היכן שהוא עמוק בשכבות, יתאחדו לישות אחת, האב המשותף לשניהם. אנחנו גם ציינו את העובדה שהולכת בעצם ומתבססת ההכרה שעץ ההתפתחות הוא לא עץ התפתחות סימטרי, לפחות לא המורפולוגיה, לא עץ ההתפתחות המורפולוגי, הפנוטיפי. הדבר הזה גם ברור לנו, ברור לנו גם שהעץ הוא לא מהדגם שקראנו לו אנה ג'נסי, שם שם חם ויפת, הם כמובן ביטוי למציאות שאותם אלה שכתבו את התורה היו מודעים לה. כלומר, שמין אחד לאורכו של קו התפתחות אחד הולך ומשתנה, הולך ומשתנה והופך להיות היצור המודרני, אלא בעצם אנחנו רואים התפתלות מתוך התפתלות מתוך התפתלות וכך הלאה וכך הלאה. ואם אנחנו מסתכלים על הדבר הזה ברבר, הרי שאנחנו עוקבים אחר אותו מקל במרוץ השליחים, אנחנו יורדים יותר ויותר עמוק, כשכל פעם אנחנו מסעים... מי זה שם לוחש? מי טרם עצם את עיניו? רק אור גחלילית מהבהב בחוץ כאילו כוכב, כוכב של זהב. זה אני לוחש אפילו שכבר מאוחר, כן כבר מאוחר, אך אני עוד ממתין לבוא המחר. כשאת אומרת לי מחר, חולפת כל החשיכה שבלב, השחר קרב. כשאת אומרת לי מחר, אני רואה את הזריחה שתבוא מחר לפנת בוקר. המחר שלי Thank you.
הראשונה להישאל, האם בכלל יש איזשהו ייצוג שבאמת אפשר לשמש אותו גם מבחינה כרונולוגית וגם מבחינה אנטומית כמשהו שמקשר בין האדם לבין זאת באמת השאלה המחרת הראשונה להישאל. השאלה היא כמובן האם תנועות פסולות אלו האם קיימים בכלל מאובנים כלשהם המתאימים לפרק הזה? כאלו שניתן לשפצם בנוחות הן מהבחינה האנטומית והן מהבחינה הפסולות.